חג השבועות, כתבה ויקי זקן. חג השבועות, חג לפירות, חג השבועות, חג לשדות. בתנה אניח, כל פרי מובחר, ואצא אל העיר, את הלך בכיכר, עם כל פרי מתוק, אשכח את המר. ארצי שופעת, בפירות מובחרים, היום נחגוג לה, עם שירים, את חג הביקורים. נשמח מכל אורה בחג מתן תורה. הארץ הזאת, ארץ זבת חלב ודבש, מנשירה ומצמיחה הכל מחדש. מי שברך את האדמה בכל השנה, מי שזרה בשקט, בלי נגינה, בחג הקציר, קוצר, ברינה. ארץ ישראל, ארץ חיטה ושעורה, וגפן ותאנה ורימון, ארץ זית שמן ודבש. אצא לי עם שיר בחג הקציר, ארקוד עם ארצי, אשמח מכל אורה בחג מתן תורה. חג שבועות שמח, כתבה ריקי זקן. ביקורים מלוא התנה והשמחה גדולה, חג השבועות הוא חג נפלא. נצא לחולל בשדות, בחג השבועות, עם כל פרפר ודבורה, נשיר ללא מורה. נשיר לכל עץ ולכל פרח, ונרקוד ריקוד שמח, מותן אל מותן, יד אל יד, נרקוד ביחד. חגיגי כל מלבוש, וזר פרחים על הראש, צחור הוא הלבן, ושמח כל הגן. נצא ברינה אל הגינה, נחולל המנגינה. מירושלים ועד כרמיאל, חג מתן תורה בישראל.
שיר לחג השבועות, כתבה ריקי זקן, ונשמח על כל הטוב. חג לבן הגיע אל הגן, שושנה פתחה עלי כותרת נוצצים, ציפורים על העצים. שמש במרום שולחת חיוכים, באנו אל הגן עם פרצופים שמחים. נברך הרקפות, נברך החרציות, נברך על הפירות בחג השבועות. ארצנו ירוקה פורחת, ארצנו משובחת. נשמח על כל הטוב, ונשמח מכל הלב, בחג השבועות, זה אל זו, נתקרב. ונשיר שיר הלל לארץ ישראל. ארץ ישראל, ואין לי אחרת, ארץ ישראל שלי, המבורכת. שבועות, חג מתן תורה, פסוקים מספר שמות ומספר דברים, סיפורי ילדים, סיפוריקי, כותבת יוצרת ריקי זקן. חג שבועות שמח. דברים, פרק כף וב. והיה כי תבוא אל הארץ, ולקחת מראשית כל פרי האדמה, ושמת בטנה. ארץ חיטה ושעורה, וגפן ותאנה ורימון, ארץ זית שמן ודבש. ויביאנו אל המקום הזה, וייתן לנו את הארץ הזאת, ארץ זבת חלב ודבש. ועתה, הנה הבאתי את ראשית פרי האדמה. ושמחת
בכל הטוב אשר נתן לך. שמות פרק למד ד. ראשית ביקורי אדמתך תביא, וחג שבועות תעשה לך ביקורי קציר חיטים. מעמד הר סיני, מתן תורה, שמות פרק י"ט. ויהי ביום השלישי בהיות הבוקר, ויהי קולות וברקים וענן כבד על ההר, וקול שופר חזק מאוד, ויחרת כל העם אשר במחנה. ויוצא משה את העם לקראת האלוהים מן המחנה, והתייצבו בתחתית ההר, והר סיני עשן כולו. שמות פרק כ, עשרת הדיברות. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, לא תעשה לך פסל וכל תמונה, לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא, זכור את יום השבת לקודשו, כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך, לא תרצח, לא תנאף, לא תגנוב, לא תענה ברעך את שקר, לא תחמוד. ויאמר השם אל משה, פסל לך שני לוחות אבנים כראשונים, וכתבתי על הלוחות את הדברים אשר היו על הלוחות הראשונים אשר שיברת. ויכתוב על הלוחות את דברי הברית, עשרת הדברים. חג שבועות שמח. ערוץ סיפוריקי. ריב הערים, כתבה ריקי זקן. ים סוף נקרא לשניים, ובני ישראל עברו, יצאו ממצרים. כעת במדבר אלוקים בחר את ההר, עליו יעלה משה רבנו לקבלת התורה. בין הערים פרצו תככים מיער אחי אחי. כל אב הגיע לספר כמה הוא גבוה וכמה הוא יפה. וכל הר סיפר על מעלותיו, כמה טוב הוא באביב ונעים הוא בסתיו. כל הר והר אמר שהוא מוכשר מכל השאר. כל הר חשב שהוא הר חזק יותר, כל הר חשב שהוא הער המתאים ביותר. רק הר סיני שתק, נחבא
אל הכלים. הר סיני לא השתתף בתככים בין הערים, הרגיש נמוך מאחרים, שתק, מילה לא אמר. ואותו אלוקים בחר. הר סיני נמלא אורה כאשר משה רבנו עלה לקבלת התורה. מחיטה ללחם, כתבה ריקי זקן. חיש חריש במחרשה ותלמים באדמה מוכנים לזריעת זרעים קטנים. מפזרים זרעים בין חריצים ומחסים, נותנים לזרע מים, חום ואהבה, ונבט צומח לגובה. נובטת החיטה, צומחת צהובה ושקטה, צומחת ועולה עד שמבשילה. תם החורף וכמה מבשילה, מבורכת בשיר, מוכנה לחג קציר. יבולים קציר קצר קצרים לאלומות מחברים. דשים מפרידים גבעולים קשים, זורקים לפח וגרעינים נקיים, תוכנים לקמח. כך מחיטה יש קמח, אשר מוסיפים לו חומרי טעם וריח, לשים לבצק תופח. הבצק גמיש נמתח, הבצק חלק. אופים בתנור החם ויש לחם לכולם. שדה של צחוק, כתבה ריקי זקן. אי שם לא רחוק מאחורי לבית יש שדה של צחוק.
שם מצאתי לי פינה קסומה לשבת עם עץ אגוז ונדנדה. שם מצאתי לי שמש יוצאת ומתחבאת מאחורי ענן. שם מצאתי לי שמיים ופיסה מהם רק לי. שם מצאתי מקום לכל המחשבות העוברות בראשי. שם צחקתי לעצים, מצאתי טבע לקראתי מקיץ, ומחאתי כפיים בכל פעם שהצחקתי את עצמי. שם מצאתי מוסיקה של ציפורים, המצאתי שירים, ולפעמים שתקתי כי רציתי לשמוע רק את הצחוק של עצמי. שם מצאתי שמחה שרוקדת ולס שקט בין השיחים. והפרחים קדים באושר, כל הזמן הם מחייכים. יש לי בית ושדה, טוב לגלות שמאחורי כל בית יש את זה. אי שם, לא רחוק, מאחורי כל בית יש שדה של צחוק. כל אחד מוזמן לצאת לבדוק.